לא מעט אנשים ברגעי חולי ומשבר מוצאים תשובה דווקא ברפואה אלטרנטיבית, אלא שזאת דורשת סבלנות וזמן טיפול שהוא לעתים ממושך, מה שאומר גם הוצאה כספית לא מבוטלת. מרים, את סובלת מלחץ דם גבוה נמוך? קבוצת מטפלים צפונית החליטה לעשות מהפכה קטנה והפכה את הטיפול האלטרנטיבי לבר השגה. אם הכל התחיל בקיץ שעבר, כשהרחובות בערו בהפגנות של צדק חברתי, והתחילה להדד בראש שלי סיסמה שהגוף דורש צדק קיומי. הרבה אנשים כמוני, משפחות ממוצעות, לא יכולות לאפשר לעצמם טיפול הוליסטי להן ולילדים שלהם. זה יקר, זה הפך להיות, זה הפכה להיות רפואה לעשירים. החלטנו לעשות מעשה ופשוט להקים קליניקה קהילתית. אל הקליניקה הקהילתית הזאת שממוקנת בחן החמור הלבן בצפת, מוזמנים להגיע אנשים ולקבל טיפול בחלל מרכזי אחד המופרד על ידי פרגודים. הסגנון הזה של עבודה זה לא המצאה חדשה, עובדים ככה בסין ועובדים ככה שנים כבר בחוץ לארץ, שפותחים את האפשרות לקבל טיפול להרבה אנשים. המחיר יחסית זול לטיפולים, מאפשר לאנשים לבוא יותר. People that can't afford it, and those that can, it's nicer to get it for a little cheaper. It wasn't a good business model. לאחרונה נפתחה במקום גם קליניקת הנקה, מקום מפגש לאמהות אחרי לידה, המספק גם ייעוץ הנקה. בעקבות הצלחת הפרויקט, נחנך לפני שבועיים גם הסניף הצפוני של הקליניקה הקהילתית במרכז הצעירים בקריית שמונה. זה מרגש אותי שהכסף הוא כבר לא האישיו, אלא באמת הלתת מתוך האהבה של המקצוע והאהבה של התחום הזה מאוד מאוד מאוד. אז זה אפשר לי, פשוט אפשר לי לעשות את זה ולהרגיש טוב בהחלט עם הנתינה הזאת. זה מאוד מאוד מרגש לעבוד ככה בצוות ולראות אנשים שמתאפשר להם לעשות טיפול שאחרת לא היה מתאפשר להם.